שלו. אני אקרא מעמוד 52. פילים לבנים בתחתונים סגולים. לאורי ליפשיץ. ומעולם לא קינה במי שרצו מהר יותר, שרו יותר גבוה. היו להם בלחמנייה מלפפון ונקניק. קנאתו היחידה הייתה בשכנו לספסל שברא בציור עולמות. עוד בטרם ידע להטביע דף בשגיאות כתיב. כשבספר מושאל מבן דודו התוודע לעלילות חניבל, נמצא באחת מענה למצוקתו. ואף כי ציורי המופת של אמני מערב ומזרח פורסים רשת צפופה על פני קורותיו, אין להם סיכוי נגד לקח קרב קנאי בכיתה ד'. ציור הפילים היה כמפעל דובדבנים אצל אמני ארץ התקווה העולה. פילים גדולים בצעדים מדודים, פילים קלים המקפצים מעל חבל, פילי נוף ופילי רקע שלא לציטוט, פילים מבויתים השזורים בפרחים, פילים לבנים בתחתונים סגולים, פילי מזרקה לטבול בהם ילדים, פילי נדנדה העצים אחרי הסוסים, פילי מלכות ופילים של תיבות חיסכון, פילים שנולדו לשעשע את בניו, פילונים חמודים מנחה לנכדותיו, פילים צועדים ופילים למועדים, אבל תמיד פילים, פילים ורק פילים. וכשהוא נח בין סלסולי חדקים, הם עומדים מעליו שקטים ומצפים. ואם יבטיח מישהו כי בתום הזמן הארצי, ריבו מצנחי פילים יחסה את כיפת הרקיע, תתמלא באחת קובעת עושרו. לעת הזאת די לו בתפילה, מי תנני פי לעבור בביטחה אל נווה יום עושר חדש. עמוד 78, על מעשה בשניים. מעשה בשניים מימות ילדותי הרחוקה, שהסתננו בחצות לצוד בנהר את הירח. שאלה נכונה, למי הירח ולמי הלבנה? לאוהבים הלבנה, שאינה מסמיקה להסגיר תשוקתם. גם לחולמים על כדור פורח, להגיע לירח התשובה מובנת. אבל מה הם חלומות ילדותנו לעומת 12 השליחים שטסו לירח? בעוד אנו שנותרנו עצרנו את הנשימה לחסוך בחמצן החיוני להצלחת המסע. והביאו משם דגימות של סלעים וחול. אילו הבאת מאלה הביתה, הייתה אמך משליחה לפח ומצווה שתתרחץ קודם שתשב לארוחת ערב. סיפור השליחים נושן. האם הונתה אותנו הלבנה בחיוך של נערה לפתח בר אפל בעיר זרה? אם ירח ואם לבנה, איש לא הביאו ולא הביאה, אבל המסע, כמה חלומות עלינו על הקולב הישן, בטרם תיבלה התקווה באפלת הפרוסדור בואך על הסלון. כאן באושר לא מכוון, גרה משפחת המציאות. איתקה עם מסעו הגדול של האחד, הירח הוטלטל בגזעת הזהב במסע הארגונאוטים ביקום. כמה חיכינו לו, בחלום הגדול הירח וקפיצה קטנה על השכנה, הצצה בחדוות חמוקיה, בעוד אנו מטלטלים על פני גלי החושך בקליפת אגוז. לוצדו השניים את הירח, הוא היה תלוי כפורח על קיר ילדותנו, ולידו תמונת חבורת ציידים גאים. איזה מזל שהשליחים הביאו רק חול, וסימון חלקות מפלט לימים הנוראים. כשיודעים ממה עשוי הירח, מתחילה המצוקה האמיתית. תודה, פיליפ.